היוצאים לאור, עכשיו מצרף אלינו איש אגפולוגיה, אילון בן יוסף, שלום לך אילון. שלום שלום. ואנחנו פה מנסים לתת כלים לאנשים, הפעם בסדרה הזאת, איך לצייר או לשרבט או לכתוב משהו שיכול לאזן ולהפריח חיים חדשים אצלנו. נכון, ולגלות על עצמך כמה דברים. אתה יודע, כל אחד צריך, אנשים הולכים לפעמים ליועץ, כדי לגלות איזשהו משהו אודותם כמי שיראה אותם מבחוץ לפנים. אני, בעזרת הסדרה הזאת שאני מנסה לעשות כאן, אני נותן לאדם לצייר, ודרך הציור בן אדם רואה איפה יש לו באגים. לכל לנו יש באגים, שמישהו מבחוץ, אתה יודע, רואה לרגע, רואה כל פגע. ואז הוא רואה אותנו מבחוץ, הוא אומר לנו, צריך לשנות ככה, והיום אני רוצה לדבר על מערכות יחסים. הרי מרבית האנשים חיים כך בצורה שעד 4 שנים הם יכולים להיות באהבה. אהבה מחזיקה 4 שנים, ההתאהבות הזאת. החומר הזה, שמחבר, המוליך העצמי הזה, שגורם לנו להתלהבות, ואנחנו רואים אהבה ומתאהבים, והגברים הופכים לשיר סרנדות לנשים, והיא הופכת להיות כזאת שמחכה לכל טלפון, ופתאום אחרי כמה שנים, מהשלב הראשון שהחזיקה לו את היד, והתפללה לאלוהים, שהוא הדליק את הנר, והתפללה שהוא יהיה שלה, פתאום אחרי 4 שנים, אתה רואה אותה, מקללת אותו, צועקת עליו, מדליקה נר, אתה אומרת לאלוהים, קח אותו רק לכמה סיבוב, שיהיה לי שקט בראש, אתה אומר, איך התהפכה פה האהבה? אבל אני רק רוצה להגיד שבעזרת הציור אנחנו נוכל לגלות איפה האהבה הזאת הלכה לאיבוד, והאהבה הזאת הולכת לאיבוד ביחס שאנחנו נותנים. כי בדרך כלל, אם אנחנו לא נבנה את הקשר בצורה נכונה, הקשר ילך ויתמוקסס. והדבר הכי חשוב בקשר הוא לבנות חברות. כי אם יש לך חברות, אז יש לך על מי לסמוך. כי האהבה הולכת, המיניות, בסדר, תתלהב, תהיה מדוגמנית הכי יפה. איך אמר אייל גולן פעם? גם סטייק אנטריקוט. צריך לאכול לפעמים מברח שוקולד, והיא רצתה לרצוח אותו, אבל בוא נגיד אמיתי, הוא צודק, כי כל דבר טוב, אתה צריך גם לפעמים לגוון בדבר אחרי הסנק הטוב, אתה באמת צריך את המצה עם השוקולד. ולפעמים הרעיון פה בלב הוא לדעת כמה אתה מתאהב מהר וכמה אתה יודע לשמור. המטרה שלי אליכם היום היא לצייר לב ולשים בתוכו חץ. אוקיי. או לבבות וחץ. ככל שציירתם את הלב יותר גדול, ככה אתם מתלהבים יותר. אתם מתאהבים ואתם חיים ברומנטים, אתם אוהבים לאהוב. המתאהבים לאהוב, יש I love to love, שיר של טינה צ'ארלס, נכון. שהיה לפני שנים. נכון, אנשים שמתים נכון. על אהבה. אלה מציירים לב ענק, הם כל פעם רוצים להתחתן עם אותו אדם ולהשיג. יש כאלה שעושים לב יותר קטן, ושמים את החץ בשלט זה, מזכרנו את הילדות שהיינו כותבים, כן. רמי לא. ודני ועדנה לנצח, שתי נשיקות במצח. יש כאלה שמציירים את הלב בשלבים. ויש כאלה שעושים לב קטן, ממלאים אותו בשחור והחץ גדול. אלה אנשים שהכי בונים את האהבה. כי הם בונים את האהבה, למה שידוחים מחזיקים יותר זמן? כי אתה בונה אדם על פי האיכות שלו, ולא רק על פי התאהבה. אז אם תשמרו כבוד, ואם ניתן למקום את האהבה שלו לאט לאט, שמעתי כאן על רעיון של להתפתח, לאט לאט עם הזמן, זה דבר נכון, שהלב הולך וגדל. כן. אם אנחנו מציירים 3 לבבות, ואנחנו רואים שציירנו לב על כל הנייר, ועוד קישטנו אותו, תלמדו שאתם אוהבים לאהוב, ואתם צריכים קצת לחכות, כי אנשים אין להם זמן. אני מעדיף שאדם יהיה באהבה שהיא קשה להישגיות, וזה יגיע לאט לאט, אבל יחזיק הרבה זמן, מה שיקרה בין רגע ויעלה מהר מאוד. באיזו אהבה אתה? אני לא אוהב דוק, אני יודע שאתה נשוי 4 שנים. את זה אני אחסוך לך באהבה גדולה, בתוך שאתה שומר על חברות, נכון? נכון, זה הבסיס. זה הבסיס של חברות לאורך שנים? זה הבסיס, זה האתגר. אם כי זה פתח לשיחה על מה שדיברת, האם ההתאהבות נגמרת אחרי 4-5 שנים או לא. היא מתחלפת בדבר שנקרא התקשרות. לסמוך על האדם, לעבור איתו חוויות, לשמר איתו, לאט לאט. ילד שהכנסתם, כל חוויה בחיים תוסיף נדבך נוסף לתוך האהבה. וזה נקרא בין התאהבות להתקשרות. זה הזמן שבאדם נקשר זה לזו. ואם נקשרים וסומכים אחד על השני, זה גם מחזיק לנצח. אלון בן יוסף, תודה רבה לך, ניפגש שוב כמובן. שנדע רק אהבה טובה. כן, אהבה טובה, יום שישי, 9 בבוקר, נתיבי אילון, כאן בערוץ 10. הרבה מאוד תודה. תודה רבה לכם שאתם יחד איתנו, מצביעים בשלט, מצביעים בעכבר ומקליקים, ויוצאים לאור. תודה רבה לכם.